זה יום מאוד חשוב לי. אסור שיהיו כל מיני עניינים, אה? יש אתכם, אני אחזור אתכם לכל. בטח. אם הוא חוזר, אני צנצנת. מסתובב, יא צנצנת. האישה משולה לתורה. התורה שוכנת בה מיום היוולדה ככה, בלתיים! הרב הזה, סיפרתי לך עליו? תכירי אותו, תביני, הוא בן אדם טוב. אתה עוד לא רואה מי הוא? כל ברכותיו של אדם הם בשערה מכוסה של אשתו. את לא מבינה שאישה זה כמו ספר תורה? אני ספר תורה, אז חבל שלא הבאת ארון קודש, הייתי יושבת בפניהם. מחר מתחילים שבת סחת בית כנסת. הוא התלבש על זה, סידר הכול. איפה נעלמה הזאת נשים? אורה? מרגלית. תקווה? נשב פה עד שתהיה עזרת נשים. ספר תורה קודם לעזרת נשים, מה אני יכול לעשות? להיכנס בתוך קהילה של אנשים טובים ולזרוע בהם פחד. זה עבודה של רב בישראל. לכן היא המחלות. הוא את כל העולם סובב. איזה כבוד עושים לו? יותר מדי כבוד. והגיע הזמן שנעשה לו קצת בושות. אדם חייב לכבד את אשתו יותר מעט גופו. זה לא אני אמרתי. זה אמר הרמב״ם. הרמב״ם? מי זה היה תקווה?